עופר כספי. אהלן, בוקר טוב. שאם אתם עוד לא מכירים אותו, הוא מומחה ברפואה פנימית ורפואה משלימה, ומנהל מרכז דוד אופלה, רפואה משולבת במרכז הרפואי בלינסון רבין. גרד, המון דברים יכולים לגרום לנו להתגרד. וכולנו יודעים על מה מדובר. זאת אומרת, אין אדם שלא חווה גרד בימי חייו. אז חשוב שנדגיש שהיום בפינה אנחנו לא מדברים על גרד מהקיצת יתוש, למרות שנדבר על זה. אנחנו מדברים על גרד כסימפטום. וכאן זה בדרך כלל ביטוי למחלה, ואנחנו מתאים לדבר על המחלות האלה. אז קודם כל נספר שבעשור האחרון הייתה התקדמות מאוד משמעותית בהבנה של גרד. עד לפני כ-10 שנים, 15 שנה, בקושי הבנו את זה. למשל, חשבנו בעבר שגרד, כמו כאב, פשוט יש גירוי של קצות העצבים בעור. ובכאב זה גירוי חזק ולכן כואב, ובגרד זה איזה מין גירוי יונצ'י כזה, ולכן נבח, יש קצת גרד, זה הכל. בעשור האחרון, בעקבות ההתקדמות של הטכנולוגיה, שבה אנחנו יכולים לעשות קריאה פיזיולוגית מקצות עצבים בודדים, אנחנו היום מתחילים להבין גרד הרבה יותר טוב. ומתברר שלגרד ולכאב יש הרבה מן המשותף, חוץ מדבר אחד. חוץ מדבר אחד? כן. מה? אז מה שמשותף לשניהם זה שהם מתחילים באור, או במערכת העצבים המרכזית, שיש קשר בין ההיקף לבין המרכז, אבל בכאב אפרט אנחנו נוטים להרחיק את היד מהכאב. נכון? כואב לנו, אז אנחנו, לעומת זאת, בגרד יש את התגובה הזאת. ונורא מעניין, למה בעצם אנחנו מתגרדים? מה זה עושה לנו? וכולם יודעים שכשמתחילים להתגרד, אי אפשר להפסיק. זה אפילו עושה טוב, נכון? נכון. אז כאן מתחילים להשתמש בהדמיות אחרות של המוח, ומתברר שכשמגרדים, לא רק זה שיש שחרור של חומרים מקומיים שאתה מדבר עליהם, אבל זה מפעיל את הקורטקס, את אותו חלק במוח, בחלק הקדמי של המוח, שאפילו גורם לתחושת הנאה. זה דבר מוזר. אז גרד, שזה סימפטום מעצבן, יכול בסופו של דבר להביא לאיזשהו סיפוק. למה המתגרדים? למה המתגרדים? כן. כי זה מגרד. כי אתה לא יכול אתה לא יכול. נכון. אז אבולוציונית, אנחנו חושבים שגרד בחיות בא מתוך הרעיון של לסלק פרזיטים מהפרווה, מהאור. לנו כמובן אין פרווה וסילוק של פרזיטים. לרובנו, וסילוק של פרזיטים זה פחות רלוונטי. אבל עדיין נותר הסיפור הזה של לקרוא את תשומת לב שמשהו קורה באור, באותו המקום. התחלתי לדבר אפרת על ההולכה של גרד, וההולכה של גרד היום מתברר היא דרך קצות עצבים מאוד מיוחדים. זה נקרא C-Fibers. אלה קצות עצבים שהולכים מההיקף אל המרכז, אבל התכונות שלהם הן שונות מהתכונות הולכה של כאב, וגם סף הרגישות שלהם משתנה. לדוגמה, רוב האנשים שחווים גרד כסימפטום כרוני, אומרים שכשחם או באמבטיה חמה או במקלחת חמה, הרבה יותר כואב להם, הרבה יותר מגרד. והסיבה באמת המרכזית היא שהיום למדנו שאותם סיבים שרגישים לחומר שנקרא היסטמין, סף הרגישות שלהם יורד בזמן חום, ולכן הרבה יותר מגרד בזמן חום. זה הסיבה שאומרים תמיד את המשחות נגד גרד לשים במקרר, שעצם הקירור עצמו מרגיע קצת? אני לא יודע. אתה לא קורא לאישה, אה? אני לא יודע, את יודעת מה? שמים את זה במקרר? כן, אני... בטח שמים במקרר. אז הסיבה המרכזית היא אחרת לגמרי. דבר העם. אז הסיבה המרכזית היא אחרת לגמרי, והיא לשמור לחומר כחומר פעיל. אוקיי. זה לא בגלל זה, כי אחרת היינו אומרים, טוב, בוא תשים את זה עם קרח. אבל באמת קרח יכול להפיק קצת את הכאב המקומי. אז איך מתייחסים לכאב ואיך אנחנו מבינים אותו? כאב יכול לבוא ממספר מקורות, יכול לבוא ממחלה מקומית בעור, נקודתית, או יכול לבוא ממחלה סיסטמית, ויכול להיות גם נוצר כתוצאה ממה שנקרא גירוי פסיכולוגי. כשאנחנו מדברים על אקיוט, על גרד חריף או חדיד בעברית, ידעת שקוראים לזה כך? לא, מקוטי זה חדיד? חדיד, okay. או חד בעברית. אז כשאנחנו מדברים על זה, אנחנו מדברים על גרד שנמשך דקות עד שבועות. כשאנחנו מדברים על גרד חוני, אנחנו מדברים על גרד שנמשך חודשים. עושים חלוקה נורא פשוטה. האם יש פריחה או אין פריחה? האם זה מקומי או האם זה מפושט? אם יש פריחה וזה מקומי, זה בדרך כלל מחלת אור. גרד היא הסימפטום השכיח ביותר למחלות אור, כולל מחלות שאין בהן פריחה, כמו למשל יובש של האור. יובש של האור זה הסיבה מספר אחת לגרד בעולם. אם יש פריחה וגרד מקומי, צריך ללכת לרופא אור. אוקיי. Okay. זה עשינו וי על אחד. נכון. יובש שתיים, יובש נכון. גרד עם פריחה, רופא אור. נכון. אם הגרד הוא מקומי ואין פריחה, אז צריך לבדוק במה האור בא במגע.
לדוגמה, אם אנחנו אלרגיים למשהו, לעתים יש תגובה מקומית שלא מתבטאת בפריחה, או לא מתבטאת ברוטיקריה, שזה סימפטום אחר של פריחה, וכן הלאה. יכול להיות תגובה כזאת, יכול להיות עקיצה של משהו, ששחררה חומרים וגרמה לנו לגרת. יכול להיות גם פסיכולוגי. יש תופעות שבהן יש התגרדות ממושכת במקום אחד פסיכולוגי. אז זה כבר סימן שני, שאם זה גרד מקומי, אז זה אור. בלי פריחה. בלי פריחה, אז זה אור פאור או פסיכיאטר. אני אנסה להגיע לשורה התחתונה. כן, או ללכת לאיבר האחר, תן לדבר. אם הגרד הוא גרד סיסטמי ואין פריחה, בדרך כלל מדובר במחלה, כמו מחלה מהקבוצה של המחלות המטאבוליות. והמחלות השכיחות ביותר, מחלות כבד ומחלות כליה. באי ספיקת כליות, שנקראת גם אורמיה, מדוע? כי מצטבר בדם חומצת שתן, שנקראת אוריה, אז אורמיה, אמיה זה סיומת של דם, אז כשמצטבר בדם החומר הזה, בדרך כלל יש גרד. 50% מהחולים מספיקת כליות, וחולים על דיאליזה, יש, לפחות יש גרד כאחד מתרופות הלוואי, וגם במחלות של דרכי המרה, עם בעיה בניקוז המרה, לא באבנים, אבנים לא גורמים לגרד, אבל בבעיות שבהן מצטברת המרה, ויש הפרעה חולסטטית בתפקודי כבד, פעם נדבר על זה באחת הפעילות, גם שם יכול להופיע גרד כסימפטום. זה אומר שגרד כללי בגוף, בלי שום פריחה, אנחנו צריכים ללכת לרופא משפחה? אז כן, כן, במיוחד שזה כרוני, שזה מתמיד, אבל זה יכול להיות דברים אחרים. לדוגמה, אנחנו יודעים שיש מחלות שבהן יש זיהומים פרזיטריים במעיים, או זיהומים אחרים שיכולים לגרום לגרד. יש לויקמיות, נדבר אחת תוכנה הקרובות, נדבר על לויקמיות, אז נדבר על לויקמיות ונדבר על מחלות, על פוליציטמיה ומחלות אחרות שבהן יכולה להופיע גרד, או על לימפומות שבהן יכולה להופיע גרד. זה יכול להופיע גם בבעיות בבלוטת התריס, תת ויתר תריסיות, היא גם יכולה להופיע גרד. זאת אומרת, יש מגוון של מצבים מטאבוליים שיושבים בתוך הנישה הזאת של הרפואה הפנימית, האמיתית, לא לפרוסקופית, זאת שבאמת צריך להפעיל את הראש, מה ההבחנה המבדלת וכן הלאה, ושמה באמת יכול להיות הדבר הזה. וכמובן, איך לא תרופות, נכון? אז תרופות הן סיבה מאוד מאוד שכיחה, והאמת היא שבין הקבוצות של התרופות, יש קבוצות שהן יותר שכיחות ויש קבוצות שהן פחות שכיחות, וזה תלוי בתגובה האינדיבידואלית של האדם. זה אומר שאם שללנו את התופעה של יובש באור, ששוב, זו הסיבה הכי שכיחה לגרד, ויש לנו גרד שממשיך, זה חייבים לקחת את זה לברור. כן, כדאי לברר למה זה. א', זה ממרר את החיים, דבר ראשון. דבר שני, זה באמת יכול להיות סימן מקדים, או סימן מבשר, או סימן מלווה למחלות אחרות, או להפרעות אחרות, ולכן בהחלט צריך לברר את הדבר הזה. ואם יש גרד בכל הגוף עם פריחה? אז גרד בכל הגוף עם פריחה, שוב נופל בקבוצת מחלות הרפואת האור, או תגובה אלרגית קשה. אחת התגובות האלרגיות שאנחנו כולנו מכירים, נקראת אורטיקריה, ובתגובה הזאת, האדם רואה שבעצם באור ומגרד במקומות שונים, רואים פריחה שהיא בצורת וויל אנד פלר, כלומר שיש אודם של האור והרמה של האור, ויש אזורים שנראים אזורים כועסים וכן הלאה. ושוב, בהבחנה של רפואת אור, זה שונה מהטופיק דרמטייטיס, שזה גירוי של אור, והוא שכיח הרבה יותר, כן? אבל שמה זה בדרך כלל או ממוקם במקום מסוים, זה פחות סיסטמי בתגובה כזאת. אז בעצם זה משיק לשלושה מקצועות ברפואה, רפואת האור, רפואת המשפחה הרגילה והרפואה הפנימית. אוקיי, רק שוב במילה אחת, אתם מרשים לנו ולגרד? בטח. מותר? אז הנה עוד דבר, והשאלה שלך היא מקסימה, כי הרי מחיות, הרי זה מה שחיה עושה, נכון? מגרד לה, אז היא הולכת להתגרד. אז כולם מכירים את הכלבים שבגינה עושים ככה, או על דובים בסרטי במיקי מאוס כאלה שמתגרדים על הגזע של העץ, נכון? אז אנחנו כולנו מגרדים, גם אנחנו מגרדים. זה טוב לגרד, אבל כדאי לא לגרד לרמה שיש פצע מקומי. בגלל שיש שריטה מקומית או פצע מקומית, כמובן יש בעיה בתנגודת של האור, ואז סכנה לזיהום, ובחולים סכרתיים, אתם מנוירופתיות ודברים אחרים פחות מרגישים את זה, ולכן הלאה. ולכן כדאי לגרד, אבל במידה. אוקיי. זה אפילו מעניין. לגרד במידה. תודה רבה לדוקטור קספי הפנימאי, דוקטור גריאנסקי, הכירורג. אנחנו יוצאים עכשיו לפרסומות, כולנו